היום יום חמישי זין באייר תשע"ה, 26 בפברואר 2015. רעיון המשך מ-11 בינואר ושני בפברואר 2015 עם גברת קרמלה זית, ילידת לנצ'יץ' פולין, 1923. ברעיונות הקודמים סיפרה גברת זית על ילדותה, על השנים של לאחר פרוץ המלחמה, את כל התלאות, איך שהיא הגיעה בגבורה גדולה לארץ ישראל דרך טורקיה, סוריה, לבנון, על אופן הגעתה לארץ ישראל, וכן סיפרה על הקליטה הראשונה בקיבוץ משמר הירדן, השרון, בדגניה בית, ואחרי זה בקיבוץ גבעת זית, על שליחותו במלחמת השחרור לתל אביב וכך הלאה. בוקר טוב, גברת זית. בוקר שלום. טוב, משה ויונתן. כן. אז אני הייתי מבקש, אם ככה, מהתקופה שאנחנו סיפרת עליה בפעם האחרונה, אבקש ממך להמשיך ולספר. זה הייתה בתקופת מלחמת השחרור. על מנת לקשר את הנושא עם גבעות זית ועם הקמת הקבוצה וכל הסיפור של עתיקות בית שערים וחלקו של אלכסנדר זית בגילוי העתיקות, אני צריכה ללכת כמה צעדים אחורה. בבקשה. ואני רוצה להדגיש שכשבאנו, אני עם קבוצתי מדגניה בית לגבעות זית, הייתה כאן המשפחה, מכיוון שלאחר הרצח... המשפחה של זית, את מתכוונת. כן, משפחה זית. מכיוון שאחרי הרצח הדברים עמדו פתוחים לכל מיני כיוונים, כל מיני רעיונות והצעות. על כל פנים, ציפורה האם אמרה לבנים, אנחנו ממשיכים פה כמו במה שאבא התחיל. במה הוא התחיל? הוא התחיל ליישב את המקום הזה, והייתה לו כוונה, הייתה לו מטרה להקים פה קיבוץ, והוא הביא גם נוער שהתחיל כאן במקום הזה. כן? הוא לא רצה להיות איש בודד כאן, אלא הוא חשב שהמקום הזה, מבחינות מקומו, מתאים להתיישבות וגם מתאים לנושא ראייה. מקום אסטרטגי. נראה. כן. אז כשבאתי כבר היו פה מספר אנשים, כמובן האם ציפורה היא הייתה, אפשר להגיד, המזכירה והמה
הדוברת... שר החוץ, שר החוץ. לא הדוברת כמה פעילה, פעילה. כן. אני לא זוכרת עכשיו, זה בסוגריים, במאמר מוסגר. אני לא זוכרת אם שנה אחרי הרצח הגיעו הנה ממקווה ישראל, יפתח סיים את הלימודים במקווה ישראל. יפתח זה הבן של אלכסנדר זי. אחד הבנים. כן. אבל את הזכרת את השם שלו, אז אני מבהיר. נכון. מי ששומע שידע נכון. את זה. ואיתו, אני לא זוכרת כרגע, כן. אם אני הדגשתי את, את הנושא הזה של תחילת קבוצת גבעות זית. אם יפתח הגיעו אחרי שנת לימודים נוספת, כי הוא סיים את ה... הוא, הרצח היה ב-38 ואז הוא עוד חזר לבית הספר מקווה ישראל. ושנה אחרי זה, ב-39, המחזור שלו סיים את הלימודים, ואז מספר חברים הגיעו איתו ביחד לגבעות זית. לא במלוא מה שכרגע. ביולוגית וגם מבחינה היסטורית וגם מבחינת האזור שבאותו הזמן התיישבו בסביבה כפר יהושע ושדה יעקב, יישובים נוספים. נוספים, אז נוספו אנשים לקבוצה ולא היו כאן מקומות מגורים, כולם גרו בתוך הבית שזית עצמו בנה, הוא בנה אותו ב-1930, וזה גם סיפור בפני עצמו, אבל לא נכניס את זה הנה, כי אנחנו בשלב של הקמת הקבוצה. ולא היו פה מבנים, היו מבנים ארעיים, הייתה רפת ודיר לצון, אבל מגורים לא היו, וכל החברים גרו באוהלים, מכיוון שהייתה מטרה להגדיל את היישוב, היה צריך לחשוב על מקום חליפי, מקום באזור, אבל במקום הזה, איפה שגילו את העתיקות, אי אפשר לבנות, ועד היום אי אפשר לבנות במקום כזה, בשום מקום שיש עתיקות לא בונים, אלא מגלים. כן. זה, אני רציתי לקשר בזה את הנושא של קבוצת גבעות זית, שלאחר מכן הייתה החלטת היישובים, המוסדות המיישבים, שאת הקבוצה צריך להעביר לגבעה סמוכה. כן, תחת אותו שם? אותו שם כמובן, כן. והתחילו שם להעביר את מה שאפשר היה להעביר, את הדיר, שזה שחקות, והתחילו גם לבנות בענייני בתים, ועל ידי זה אפשר היה לקלוט אנשים נוספים, ואיבדו את השטחים, איבדנו את השטחים הסמוכים. כשהייתה קבוצה קטנה, מעט אנשים, אז לא היו אמצעי ייצור, אז
חרשו עם מחרשה של פעם, כמו שאצל הערבים, עם פרידות. והתחבורה הייתה על ידי סוסי רכיבה. זה היה בתקופת 43. ומאז גבעות זית מצד אחד גדלה, מצד שני הנושא של עתיקות המשיך להתפתח כל פעם, כל עונה, אני לא זוכרת אם זה עונת החופש או מה, היו באים הארכיאולוגים עם סטודנטים והיו חופרים, כמובן מגלים. אני חייבת להזכיר כאן שם של בן אדם שהיה לו חלק גדול, חלק רציני בגילוי העתיקות, וזה משה יופה. בכמה מילים אני אגיד איך הוא הגיע הנה. הוא היה אחד מקבוצת יופה בנאים שעלו מרוסיה ועבדו בבניין. אז היה על הפרק בניין חיפה, ההדר, והם היו גם ספורטאים וגם ימאים, הם היו בחורים צעירים, משפחה וחברים, הם קראו להם קבוצת יופי. ובשבתות, או בחגים, או בחופשים, הם היו באים לזית, באופניים ובאופנועים, והיו באים לזית. את מתכוון לקיבוץ זית. לאלכסנדר זית. לאלכסנדר זית. כן. ואני עכשיו נכנסתי לנושא צדדי שאני רוצה להזכיר את משה יופה. כן. כאן, למקום הזה, לפני שגילו את העתיקות, קראו לזה שייח הברק. כן, עד היום. עד היום השם נשאר. קראו לזה שייח הברק, על שם אחד הערבים הידועים שיש עליו סיפורים כאלה וכאלה, ומי שרוצה יכול לקרוא אצל וילנאי, שבזמנו היה, אפשר להגיד, ארכיאולוג, לא ארכיאולוג, אבל מספר סיפורים על הארץ. והוא גם בסיפורים שלו, בכתיבה שלו, הוא גם כלל את הנושא של שייח הברק. אז איפה אני? כן, משה יופה. מכיוון שזה היה מקום של קדוש ערבי, אז הרבה ערבים היו באים להשתחוות על קברו ולקבל גם, לא רק לקבל ברכה כי הוא לא היה, אבל עצם המקום משך אותם והם באו כאן להתרפא ולספר. להשתייך על הקבר. על הקבר, הם בנו גם קבר של שייח הברק. והיה גם בשביל המבקרים, הם גם הכינו כאן איזה מדפה כזאת, כמובן הכל פרוביזורי, הכל מאבני המקום, כי היו באים והיו עושים כאן שיחות וישיבות, ולא היו באים ברכבת, אלא היו באים ככה, באמצעים. אז המבנה הזה התחיל להתפורר. אז משה יופה אמר
לזית, אני רוצה לתקן את המבנה הזה, ואני רוצה לגור בו. תעזור לי. תעזור לי לתקן את זה. כיוון שהם היו בנאים. כן. זית לא היה בנאי, אבל, כן. אבל היה לו מושג. וככה נכנס בו משה יופה, כל קבוצת יופה היו באים בשבתות, בחגים, כשלא עבדו, תקנו את המבנה הזה. שהוא קיים עד היום. שמשה יופה תיקן אותו. כן. תיקן אותו. והוא קיים עד היום. קיים עד היום, והוא גם, אחרי זה הוא התחתן, כשכבר היה לו בית, הוא התחתן, הביא את אשתו, ילדו ילדים, והוא השכן הקרוב היחידי של משפחת זית על הגבעה. משפחת יופה, כן. ומשפחת זית. כן, ומשה, למה היה לי חשוב להכניס פה את משה יופה, לא רק בגלל היותו קרוב, אלא בגלל זה שהוא היה בנאי, לא רק בנאי, אבל מבין במבנים עתיקים. וכשגילו עתיקות, הוא היה בין אלה שאמרו לארכיאולוגים, כאן יש מערה. ובאמת, איך ידעו שיש מערה? היו עושים ככה עם הרגל, ואז נשמע הד. אז ידעו שיש כאן מערה, וצריך להגיע אליה. ואז זה כבר עבודה של הארכיאולוגים ושל המומחים, איך להגיע. אבל אנחנו עכשיו לא ממשיכים את נושא עתיקות. כן. אם תרצו, נגיע לזה. בסדר גמור. אז אם כך, בואי נחזור אלייך. כן. כן. מלחמת השחרור. בסדר, חכה רגע. כן. כשאני ועוד שני חברים באנו מדגניה בשביל לראות אם כדאי להצטרף לקבוצה שכבר קיימת, אז דבר ראשון, הראו לנו את העתיקות, סיפרו לנו את ההיסטוריה ואת הרעיונות העתידיים לגבי כן. המקום. וזה מכיוון שלא רצינו להצטרף לקבוצה קיימת, אז זה מצא חן בעינינו, וזה נראה לנו מתאים לאנשים שעוד לא התמקמו קבוע בשום מקום, לבוא דווקא למקום הזה. כן. אם כך, עכשיו, בואי נחזור אלייך באופן סיפור האישי שלך. אני בסיפור שלי, כן. אני הייתי במשלחת הזאת, כן. שבאה נכון. מדגניה. כן. את ברעיון הקודם, בסיפור הקודם, כן. הגעת וסיפרת שבמלחמת השחרור הגעת לתל אביב בשליחות התנועה לשוחח עם החברים שלכם שהיו במלחמה. והייתי מבקש עכשיו תמשיכי בנושא הזה. אחרי זה נשתלב בחזרה. מה שתגידו. אז אנחנו, אני הגעתי לתל אביב בדיוק ברגע מאוד מאוד משמעותי, מכיוון שבדיוק הגיעה אז האונייה אלטלנה, כן. הגיעה
מכפר ויטקין לתל אביב, והרעש היה עצום. הפלמ"ח נסעו בכלי הרכב שלהם, ובגין נאם, וכולם הוציאו את הרדיו החוצה, והיה משהו מאוד מאוד דרמטי. מאוד מאוד דרמטי בתוך תל אביב. ומכיוון שהפלמ"ח הרי הפגיזו את אלטלנה, אז אנחנו ישבנו איפה שקיבלתי מגורים בתל אביב, אני את המגורים ירשתי מהמדריך הקודם. אז מכיוון שהיינו בבית, אז ירדנו במדרגות ושמה התחבאנו. וזהו. בסיפור הזה, מה שאת כרגע סיימת אותו לספר, את סיפרת על הפלמ"ח, נכון? כן. אולי כדאי גם להוסיף את חלקו של בן גוריון בפרשה הזו. אני אגיע לזה יותר מאוחר, או בהמשך. טוב. בפרשה הזאת אני אישית אין לי מה להגיד. אני הגעתי לתל אביב, היה אירוע מאוד מאוד דרמטי, מצד אחד האצ"ל והאנשים שלהם, והפלמ"ח שהגיע בשביל לעצור את האונייה הזאת, בשביל לא לתת להם... זה סיפור היסטורי אחר. זה לא אישי שלי. אני במקרה נקלעתי לתל אביב לאירוע הזה. ואיך אומרים? והיתר יסופר בתולדות ישראל. כן. ואז אני התחלתי את פעילותי שכבר סיפרתי עליה. תפקידי היה לקשר בין מטה הפלמ"ח לבין ההכשרות המגויסות שהיו מגיעות להתארגן, והיו גם, היה גם צריך לבקר בבתי חולים פצועים, וזה היה באמצע מלחמת השחרור. זה היה ממש באמצע. סוף 48-49. אני הגעתי עוד במאי 48. זה חודש הכרזת המדינה. אחרי ההכרזה, וזה במלחמה, וירושלים במצור טוטלי. אי אפשר להגיע ואי אפשר להביא, ובדרך את הדרך לירושלים היו כנופיות שעמדו על ההרים וירו, ואי אפשר היה, לא הגיע לשם מים, לא הגיע לשם דלק, לא הגיע לשם אוכל. ובתפקיד שלי, אחת המזכירות של התנועה, הייתי צריכה לבקר בירושלים את הנוער, בסניף של התנועה המאוחדת בירושלים. כן. ואז הייתה הפסקת קרבות. היו כמה, בתוך המלחמה, היו כמה הפסקות, איך קראו לזה? הפסקת אש. משהו כזה, היה לזה שם מסוים, לא זוכרת כרגע.
ואז אפשר היה להגיע לירושלים בדרכים עקיפות. אז הגעתי לחולדה. זה היה עוד לפני דרך בורמה, עוד לא הייתה דרך בורמה. הגעתי לחולדה, שם התארגנה שיירה להגיע לירושלים עם הספקת קמח. אז ישבתי על ראש המסעית הזאת עם הקמח, והגענו מחולדה עד שערי בבלואד, שם הייתה תחנה, לשם הגיעו ג'יפים והעמיסו את הקמח על הג'יפים בשביל להביא אותם לירושלים, ואני הצטרפתי לאחת הנסיעות האלה והגעתי לירושלים, ואז באמת ראיתי ונוכחתי את המצב של העיר. הנוער הצעיר קיבלו אותי. התפקיד שלהם היה למלא פחים וללכת למקומות, כי ירושלים עיר כל כך עתיקה, בהרבה מקומות היו בורות ששם שמרו מים, אבל בזמן המלחמה זה לא היה חופשי. גם מצד אחד באו מסעיות או מחליות יותר נכון עם מים שחילקו לתושבים, ומצד שני היו גם בתים שהיו שם בורות שאפשר היה לשאוב שם מים. ככה נפגשנו. את ניהלת שיחות גם שם עם הנוער, עם הנוער. אבל גם מחברי פלמ"ח? לא. לא? לא. שם באתי לבקר את התנועה, את הנוער, נוער התנועה. כן. זהו. אבל נוער התנועה... עד הגיוס, כן. עד גיל הגיוס. כי הגיוס אז, סליחה שאני מפריעה לך, גייסו אז ילידי 31, שהם היו בני 17, ויצא צו גיוס מוקדם יותר. כן. גייסו כבר לצבא, לפלמ"ח, ילידי 31. אז את הבנים גייסו ישר ליחידות, ולבנות של הקבוצות האלה, קבוצות הנוער, אמרו להם, אם אתם רוצות, אתם יכולות להתנדב. כן. אז היו כאלה שהתנדבו והלכו ביחד עם הבנים של ההכשרות האלה. רציתי לשאול אותך, ורצאי, את עמד בת לדבר עם הנוער. נכון. מה לדבר? על מה לדבר? מה קודם, דיבר? על מה דיברת? אני שתקתי. אני שמעתי אותם. והם היו מאוד מאוד במצב קריטי, אפשר להגיד. והם רצו לספר. אני, כשבאתי מתל אביב, אני לא ידעתי, לא תיארתי לי, לא עלה בדעתי שמצבה של ירושלים הוא כל כך... ממש אין אוכל ואין נפט ואין דלק ואין מים. הייתי צריכה להבין, הייתי צריכה לראות ולהבין
איפה אני נמצאת? תל אביב, סליחה. תל אביב הייתה שוקקת חיים. גברת זית, הנוער הזה שהוא סיפר לך על הקשיים, על החיים הקשים בעיר, הם באו באיזשהם טענות נגד מישהו? הם לא דיברו בטענות אליי, כי קודם כל הם לא הכירו אותי. לא, אני לא מתכוון שבאו בטענות כלפייך אישית. האם הם באו בטענות באופן כללי, נגד ההנהגה, נגד שלדוגמה לא עושים מספיק, מהסוג הזה אני מתכוון, לא כלפייך אישית. אני אתן לך דוגמה של ההומור של נערים. הם אמרו לי ככה, זה נכון שבתל אביב כשמרימים את החשמל אז נדלק אור? זה נכון? זה כמו בהוליווד בתל אביב? הם ידעו שזה קודם היה, אבל הם רצו להדגיש כמה מצבם גרוע. אני, כשנסעתי במסעית הזאת מתל אביב, אני מיליתי תיק עם אוגות קפולסקי. הייתה מאפייה עם כל מיני, ואני הגעתי עם זה, הגעתי עם זה לירושלים. וכשהתאספנו בסניף, במועדון, אז הם הריחו את זה. אז ישר, כמובן, עשינו קומזיץ. קומזיץ. כן. בירושלים, בתפקיד הזה, כמה זמן היית שם? לא הייתי שם הרבה. כלומר, בערך. בערך או יום או יומיים, כי כן. נפגשתי שם גם עם אפשר להגיד ההנהלה המקומית. ודובר היה אז על הקמת צריף יותר גדול ובמקום אחר, אבל זה כמובן נדחה, אבל נפגשנו ב... היה מוסד שקראו לו בתי בית לזרוב, שהוא היה אחראי והיה מקים מקומות לפעילות של הנוער. כן. אז אחרי יום או יומיים חזרת לתל אביב. באיזה אופן? באותו אופן שהגעתי לשם, אבל לא באותה דרך. קודם באתי דרך חולדה, אחר כך חזרתי דרך מסמיע. אבל כבר לא במסעית, אבל באיזשהו רכב שהסקתי, בטרמפים. אפילו בטרמפים נסע. בטח, בטח בטרמפים. עומדים ומחכים שיבוא איזה רכב צבאי או רכב אזרחי. תשמעי, הגעת בחזרה לתל אביב, מה עשית עם מה ששמעת? מה הייתה האפשרות משהו לשנות, לעזור? מה נעשה עם כל השליחות שלך? האם היה לזה איזשהו אפקט? האם היה לזה איזשהו המשך? ההמשך זה הייתה בעצם... בבקשה. אחרי שחזרתי מירושלים, הייתה הפסקת... הפוגה קראו לזה. הייתה הפוגה, ונסעתי לסרפנט, והייתה שם קבוצת נוער שלנו, של התנועה שלי, שבאו להכשרת... אני לא זוכרת אם זה הייתה...
הכשרת גניה, או שזה היה הכשרת רמת יוחנן, לא זוכרת כן. בדיוק איזה הכשרה זאת הייתה, אבל היו נוער מהתנועה שלי, ושוחחתי איתם, והם סיפרו על חברים שנפצעו וחברים שאינם, ובקשות שלהם איך לבקש, מכיוון שפיזרו כנראה בגלל מקצועות שונים או תפקידים שונים, פיזרו אנשים מהכשרה אחת לקבוצה, ליחידה אחרת, והם תמיד רצו להיות ביחד, אז ביקשו שאני אפנה למטה הפלמ"ח בעניינים שלהם. ואז באמת אחרי מפגשים כאלה הייתה לי עבודה לעשות גם בפגישות אישיות עם פצועים ועם המטה. עכשיו אני רציתי, אתה שאלת אותי שאלה, אבל אני בכל זאת רציתי לענות על השאלה, על השאלה הקודמת בקשר למידע והתנהגות ומצבו של היישוב בזמן שהאירועים הנוראים האלה שהתקיימו בפולין וביתר ארצות אירופה. כשהייתי בדגניה בשנת 42, ואל תחשוב, זה עוד לפני הפתרון הסופי. ב-42, מספר חברות, שתיים או שלוש חברות וחבר מדגניה, שהיו במקרה בביקור הורים בפולין, חזרו לדגניה. איך הם חזרו? על ידי זה שהנאצים החליפו, מכיוון שהם היו אזרחי בריטניה, נכון? היו להם פספורטים בריטים. כן. אז החליפו שבועים גרמנים עם אנשים שהייתה להם זכות לחזור לפלסטינה. והגיעו שתי חברות וחבר מדגניה. ואז הם התחילו לספר, מה שקורה, את כל הדיכוי ואת כל המשלוחים ואת כל מה שהיה, ועדיין זה לא היה כל כך ברור, כל כך ממשי. מתי אנחנו, אני אישית וחברותיי מפולין, נפלנו לתוך הנושא הזה? כשהייתה ההתקוממות בוורשה. אז זה הגיע לארץ, אז זה הגיע לגבעות זית, זה היה ב-43. ואז מה קרה? ואז אנחנו ישבנו ובכינו. אתה יודע שאז כבר היה המשלוח של הצנחנים. של הצנחנים.
אז כבר הרבה נוער מהארץ התגייסו לצבא הבריטי להילחם בנאצים, בבריגדה וביחידות תובלה, והייתה כבר המלחמה בצפון אפריקה, ויחידות ישראליות השתתפו בזה. זה נכון. גברת זית, תאמרי בבקשה, מתי חזרת לגבעת זית? עד מתי את מילאת את התפקיד שלך כמדריכה שקשורה בין מטה הפלמ"ח, בין התנועה ו... כן. והלוחמים? כן. תראה, אני הייתי אז עולה חדשה. אמנם בפולין הייתה תנועה וסיפרת גם כן. איך חינכו אותנו שם, אבל על ארץ ישראל ועל על המצב ועל ההיסטוריה ועל הגיאוגרפיה ו... לא ידענו הרבה, לא ידעתי הרבה. והנוער שאני באתי איתם במגע עכשיו, כשאני בתל אביב ומבקרת במועדונים שלהם ונפגשת איתם כבר כחיילים, התחלתי להרגיש שאני לא יודעת כלום, לא למדתי. הם הרבה יותר, הם יותר מלומדים ממני, ואני המדריכה, ואני המזכירה של הסניף. של התנועה. כן, של התנועה. אז אמרתי למזכירות גבעות זית שאני רוצה ללכת ללמוד. אז אפשרו לי להצטרף לסמינר שהסוכנות קיימה למדריכי עליית הנוער. קיבלתי מכתב ממזכירות גבעות זית שיקבלו אותי, למרות שאני באיחור. הסמינר כבר התחיל, אבל הייתי עסוקה בדברים אחרים, ושיקבלו אותי לסמינר. מתי זה היה? זה היה ב-40 ו... רגע, אני סיימתי שם ב-50, ואני הגעתי לשם ב-48. 9. המורים בסמינר עדיין היו מגויסים. כן. אז כלומר, בתפקיד הזה של הקשר בין הפלמ"ח והתנועה והחיים, סיים ב-49. כן. זה נכון? כן. וב-49 את עברת, הצטרפת לסמינר, לקורס הזה, נכון? כן. בסדר. בבקשה. הסמינר היה בירושלים, על יד הסמינר של דוד ילין, סמינר ידוע שהרבה מורים יצאו משם, והייתה גם פנימייה. זה היה במסגרת עליית הנוער או לא? מטעם הסוכנות. מטעם
מטעם הסוכנות. בסוכנות יש מחלקה, עליית הנוער. עליית הנוער שקולטת נוער. כן, אז היה עליית הנוער. כן, אבל אנחנו, אני וכל אלה שלמדו שם, למדו להיות מורים ומדריכים. כן, ברור. כן. מורים מדריכים לעליית הנוער. כן? כן. בבקשה, ספרי. מה לספר? שלמדתי? כן, שירושלים הייתה נצורה, שלא היו מספיק מים בשביל להתרחץ? לא, זה איפה היה הסמינר? בבית הכרם. בבית הכרם, אני... את לא סיפרת את זה. אמרתי, דוד ילין, שם יש סמינר. כן, אבל לא כל אחד, מי ששומע, יודע ש... סליחה. טעיתי. בבקשה. כשנודעו הדברים האלה, ולא, עדיין כל אחד קיבל איזשהו מידע לא מדויק. את מדברת על כרגע. עצמי. כן, לא, את מדברת, את רוצה עוד להוסיף כן. משהו בקשר כן, לתגובה, מה בקשר, אני אישית. בקשר לשואה. אני רוצה להוסיף. כן. שכששמעתי, אני וחברותיי, כששמענו מה קורה בפולין, עם כל מה שהיה, אני לא רוצה עכשיו לחזור לזה. אז רציתי להגיע לאיזושהי השתתפות פעילה, איזו פעילות. אז אמרתי לחבר שלי, אני רוצה עכשיו ללכת לפולין, שישלחו אותי, שיתנו לי אפשרות להגיע. אז כמובן שלא התקבלתי. כנראה שלא הייתי מתאימה. את מתכוונת שרצית לעבור הכשרה כצנחנית? כן. כן. ופנית דבר... פנית למוסדות לא. מתאימים. כן, אני פניתי למזכירות הקבוצה, אני הייתי אז בקבוצה. קבוצת גיבוצאית. כתבתי דרך הצלב האדום בשביל לדעת אולי בעיירה שלי יש מישהו. אז כתבתי דרך הצלב האדום. לא באו שום תשובות. כן. ורצית לאחר שהשלמת את המשפטים האחרונים, תגידי, לאחר שסיימת את הסמינר בירושלים, כעבור כמה זמן? שנה וחצי או משהו כזה, אני געתי כבר ב... ב-50 הגעתי כבר לא, חזרה זה... לקבוצה. לא, את הגעת באמצע 50 ולקראת 51, משהו כזה. אני באתי ב-50, אני עזבתי את תל אביב ב-49, חלק מ-49 הייתי כבר בירושלים, וכל שנת 50 אני למדתי בסמינר, וכשנגמר הסמינר חזרתי לגיבוץ זית. זאת אומרת, או סוף 50 או תחילת 51, כמו שאמרת. כן. באותו הזמן כבר הייתה קבוצת נוער
בגבעות זית מטעם, וזה, הנוער הזה לא היה עולה, כי לא הייתה אז עלייה, אבל עסקו נערים בערים ובמושבות שהיו זקוקים לחברה, לבית וכך הלאה. ובגבעות זית כבר הייתה קבוצה כזאת. ואני הצטרפתי כמורה. הייתה כבר מורה אחת, ואני הצטרפתי כמורה. בגבעות זית כבר היו ילדים... נוער. נוער. כן. והבית ספר היה כבר מחולק לכיתות, איך זה היה? לא היה לנו בית ספר. גבעות זית הייתה קבוצה צעירה, היה בקושי גם. כן. אז איפה היה בית ספר? לא היה בית ספר. הם למדו... קבוצה של 20-30, הם היו הלומד, הנוער הלומד הזה. איפה? בגבעות זית. כל מיני גילים? פחות או יותר אותו גיל. אבל כמובן שהיו כאלה שהספיקו ללמוד קצת קודם, והיו כאלה שלא. אז מה יכולת ללמד אותם? התחלתי מה שיכולתי, מה שידעתי, מה שאני למדתי. וקצת חשבון, קצת עברית, קצת היסטוריה כללית, טיולים בסביבה. כן, הבנתי. מתי ואיך הכרת את בעלך, את יפתח? כשאני חזרתי, אז היה שם מורה לקבוצה ומדריך. ויפתח היה המדריך. כן. ואני הכרתי אותו גם קודם, כי לפני שנסעתי להיות מדריכה בתנועה וכך הלאה, אנחנו חיינו ביחד באותה קבוצה. הוא עבד בצון, אני עבדתי ברפת, בלול, הכרנו, ידענו. אבל כשאני חזרתי והוא היה המדריך, אז המגע היה יותר קרוב ויותר ענייני ויותר... כן. זהו. ואז היה לי חבר בגבעות זית, הייתה לו משפחה באמריקה מלפני המלחמה, וכשהייתה הכרזה על הקמת מדינת ישראל, זה היה ב... 15 במאי 48. 48, אז הוא נסע לבקר את המשפחה, והוא לא חזר. ואני בינתיים המשכתי בתפקידים שלי, וכשחזרתי, אז התקרבתי יותר ליפתח. ליפתח היה אופנוע, ואני סיפרתי לכם שבמלחמה, בתחילת המלחמה, היה גיוס של ילידי 31, וגם הנערים האלה שהיו בקבוצת גבעות זית, גייסו אותם, והם כבר נכנסו למסגרת צבא, וליפתח היה אופנוע, ואנחנו נסענו לבקר אותם ביחד, באופנוע שלו. עכשיו,
סיפור מצחיק. אני יושבת מאחורי האופנוע, לא הייתה סירה. אופנוע תרמתם מהצבא הבריטי שהשאירו לנו. אני אומרת לו, אין לי במה להחזיק. אז חזרנו לגיבוזית והוא נכנס למסגריה והרכיב במסגריה ידית שאני אוכל להחזיק, שאנחנו נוסעים לבקר את הנוער. אבל שיושבים מאחור גם מתנדנדים וזה, ואז התחלתי להחזיק אותו ככה. אמרתי לך שתצחק. אז הנסיעה בטח נמשכה המון זמן. מה? מה אמרת? אני אומר שאני משער שהנסיעה הזו נמשכה המון זמן. היו הרבה נסיעות. היו הרבה נסיעות. נסענו באופנוע לכפר גלעדי. נסענו לנגב. היו הרבה נסיעות אחר כך. כן. וב-51 התחתמתי. אני חזרתי מירושלים ב-49, נכון? ב-50. ב-50. סוף 50, לפי החודש שדיברנו. כן. אני חזרתי מירושלים ב-50, התחלתי ללמד, התחתמתי ב-50. והתחלתי לנסוע אופנוע. כן. ב-51, ב-51 התחתמתי. ונשארתם במשק. כמובן. כמובן. כן. ושם נולדו הילדים בעוד... לאט לאט. כן? כן. טלי נולדה קודם. כן. ואחר כך? תגיד... אחר כך הילה, ואחר כך ניצן. כן. טלי נולדה ב-51, בדצמבר, והילה נולדה ב-54, וניצן נולדה ב-60. כן. עד מתי אתם הייתם במשק? עד 43. מה? לא, לא. מתי בגבעות זיידן? כן. 53 אני חושבת. ארבעים ושלוש. לא 43. כרגע אין לי... בבקשה. בסיום מלחמת השחרור התפנו אדמות העמק ואדמות בסביבה. הקימו פה מושבים חדשים, בית לחם הגלילית, למשל, אלוני אבא. גבעות זית לא היה לה מספיק קרקעות טובות. מאז שזית בא להתיישב פה ואיבד בפרידות שלו את האדמות, זה מה שהיה לנו. לא קיבלנו קרקעות נוספות. ואז באנו בטענה למוסדות, התפנו פה
אדמות של כפרים ערביים, אתם עכשיו מחלקים, תיתנו גם לגבעות זית שטחים להגדיל את את הקרקעות ואת האפשרויות. ואז התחיל ויכוח, מי יקבל וכמה. אז קודם כל את האדמות של הטמפלרים כבר התחלקו ביניהם, למרות שגם אנחנו רצינו מהאדמות שכבר חילקו אותם. אז אמרנו, יש אדמות בסביבות משמר העמק, שם היה יישוב ערבי, שוכחתי עכשיו, לא יכולה להגיד את השם של הכפר הערבי שהתפנה. יש שם אדמות. חברים שלנו במלחמת השחרור לחמו שם במלחמה. תעשו החלפות שמשמר העמק תקבל שם ויוקנעם תקבל מהם, ויוקנעם תיתן לכפר יהושע, וכפר יהושע תיתן לשדה יעקב, ושדה יעקב תיתן לגבעות זית. אף אחד לא רצה שום דבר, לא הסתדר, נשארנו עם מה שהיה לנו, עם הרבה יותר אנשים, עם ניצולי שואה שכבר נקלטו. ואז הייתה עוד הזדמנות. בגבעות זית כבר היו חברים שהיו בארץ בתפקידים שונים, גם בצבא, גם במוסדות אחרים, במוסדות כלכליים כמו בנקים והוראה וכך הלאה. החברים האלה אמרו, למה אנחנו יושבים פה ואין לנו פרנסה? אז עוד לא היה מקובל שיש בתי חרושת בקיבוצים. ומצד שני, המדינה שקמה, והיו הרבה מאוד עולים שלא היו מוכשרים להיות, לתפוס את העמדות האלה, לא בצבא, ולא בבנקים, ולא בכל המוסדות של המפעלים הכלכליים, חטפו אותם, חטפו את האנשים האלה. אני אז שהייתי בתל אביב ב-48 עד 49, הייתי נכנסת לבנק לקבל קצת כסף בשביל התנועה, אז שאל אותי מנהל הבנק, מנהל, זה לא היה בנק לאומי, היה בנק אחר, תגידי, יש אצלכם מישהו שהוא יכול לבוא ולהחליף אותי או להיות עוזר שלי בבנק? היו גם חברים שהלכו למפעלים, כל מיני מפעלים, המשביר המרכזי, כל מיני. בצורה כזאת, משפחות כפר עם ילדים התחילו לצאת. ומוסדות התנועה, זה חבר הקבוצות, קראו לתנועה שלנו, רצו להחזיק את הקיבוץ הזה.
אז החליטו לצרף נוער שבא מחוץ לארץ וקיבל הכשרה כבר, למשל קבוצה אחת קיבלה הכשרה בכפר המכבי, כי הם באו מצ'כיה, קבוצה מארגנטינה קיבלה הכשרה בגניגר, עשו מהם קבוצה אחת, צירפו אותם לגבעות זית. וחלק מהחברים שלנו כבר בדרך החוצה, וקיבלנו תוספת. התוספת הזאת, הם חשבו שאנחנו לא הצלחנו. וככה גם היה היחס שלהם אלינו. בני משפחת זית, עם שלושת המשפחות ועם האימא, לא חשבו לעזוב את המקום. כי יש גבעות זית, אז איך הם יכולים לעזוב? בסופו של דבר, הגיע המצב לידי שהם לא נקלטו, ואנחנו הרגשנו מיותרים. אז יום אחד יוחנן אומר ליפתח, כבר היו לו שני ילדים. יוחנן זה... התאום של יפתח. זה. יוחנן בא ואומר, צביה ואני ואשתו רוצים לחזור לבית הישן בשייח' הברק. אז יפתח בא אליי, הייתי אז בהיריון גבוה, ואומר לי, יוחנן וצביה החליטו לחזור לשייח' הברק, מה דעתך? אמרתי, גם אנחנו נחזור לשייח' הברק. וככה חזרנו לשייח' הברק. זה היה בשנת? 50, וטלי נולדה כבר בשייח' הברק. 51. 51. עוד ב-51? כן. תגידי בבקשה, בואי ספרי מאז, מ-51. יש עוד, תספרי על מפגשים, מה עשיתם פה, לזכרו של אלכסנדר זית. סליחה, אולי ירצה הפסקה? כן משהו, או להבהיר משהו. כן. שעדיין היינו כולנו בקבוצה בגבעות זית, שהיינו כולנו בגבעות זית, היו לבת שבע, אשתו של גיורא, היא הייתה יחידה שהייתה לה ילדה לבית ספר. ולא היה פה בית ספר, ולא היה גן, ולא היה... בכל כלום לא היו תנאים, והייתה יחידה. זה התחיל כבר שאליה, שאלכסנדרה נולדה, כבר לא היה בשבילה, לא הייתה מסגרת חינוכית. והדבר הזה הלך והתפתח ועם השנים ולא נמצאו פתרונות, שלחו אותה לקיבוץ זה ולקיבוץ אחר, ובת שבע הייתה במצב מאוד לא נוח, כי מצד אחד היא צריכה להיות
חברת הקבוצה שעובדת ומתפרנסת מעבודתה, מצד שני היא צריכה לטפל בילדה או שתיים, וגיורא כל הזמן הוא בתפקידים. איזה תפקידים? תפקיד ביטחוני. היום איך קוראים לזה? אז קראו לזה שבק. כן. שירות ביטחון. כן. אני רוצה רק להבהיר ולומר שגיורא הוא הבן גם כן של אלכסנדר. הבן הבכור. כן. והוא כל הזמן בתפקידים, תפקידי ביטחון, בשבק, שירות ביטחון, ולא יכול להשתתף הרבה בחינוך ובגידול ובעבודה וכך הלאה. בקבוצה החברים דרשו ממנו שהוא גם יעבוד, שגם ייקח איזה ענף. זה לא הסתדר. הוא היה פעיל בין הבדואים. משם, מה זה שי? מה זה שי? הביא ידיעות. כן. מזה הוא היה מביא את הידיעות. ומתי הוא היה פוגש אותם? אחרי שהם היו חוזרים מהשדה, מהעבודה שלהם וזה. היה נפגש איתם עד הלילה. הם היו באים פה, מחכים לו. ואז בת שבע החליטה שהיא תעזוב, שהם יעזבו ויחזרו לבית בשייח אברק. זה מה שרציתי להכניס פה, כשאנחנו הגענו, שתי המשפחות עם ציפורה, כשגבעות זייד התפרקה, אז בת שבע וגיורא בת שבע וגיורא בעצם, כי אחינועם נולדה יותר מאוחר, ואלכסנדרה כבר היו פה. הם כבר חזרו לבית שזייד עוד בנה. ככה שכש... אני וצביה, שתי המשפחות של יוחנן ויפתח, חזרנו הנה, היה לנו כבר בסיס מסוים. של גיורא. של בת שבע. של בת שבע וגיורא. כן. היה לנו כבר בסיס. וגם, לא רק בסיס, גם אפשר להגיד, ליהנות מהניסיון בסביבה שהם רכשו במשך הזמן. בכל אופן, כשהיינו בגבעות זית, כולנו, הפלמ"ח השתמש בבית לאימונים, לכל הפעילויות שלהם, וזה כבר לא היה בית, זה כבר היה עורבה. וכשחזרנו, היה צריך את זה להתאים למגורי משפחה. את מתכוונת הבית בו בשייח' אברק. שמה, כן. לא שמה. פה. כן, כן. בשייח' אברק. כן. כן. ולא היה לנו כסף. אז ציפורה הלכה לבן גוריון. ציפורה זה, תסבירי, זה אשתו של... אשתו של אלכסנדר זייד ז"ל, ובאחת ה... רעיונות שלנו, אמרתי שהיא הייתה, אפשר להגיד, שר החוץ שלנו. כן. כן.
הלכה לבן גוריון ואמרה לו, אנחנו עכשיו צריכים לתקן את הבית. אז משרד הביטחון, שזה היה בן גוריון, הקציב לנו סכום לתיקון הבית. עכשיו ככה, כשעזבנו את גבעות זית, לא לקחנו משם כלום. כי נשאר היישוב, הקיבוץ, על שם גבעות זית, היו שם אנשים אחרים, אבל השם נשאר. אנחנו לא לקחנו משם כלום. לא פרה ולא כבשה ולא עץ. כלום. הכל היינו צריכים פה בבית הזה ובחצר הזאת ליצור לבד. אז הבנים, יפתח ויוחנן, החליטו לפחות מה שקרוב לבית אנחנו נאבד. היה פה כרם, הם התחילו לאבד את הכרם, אבל שטחים שיותר רחוק מסביבות הבית לא נתנו לנו. אותם האנשים שהחליפו אותנו, הם היו עכשיו בעלי הבית. ואז המשפחה פה התמקמה, כל אחד מצא מה לעשות, קצת לגדל ירקות, לטפל בכרם, ולא היה לנו, ויפתח יצא החוצה, מחוץ למקום לעבוד בשביל להתפרנס, ופנינו למוסדות המיישבים. הרצפלד, שהיה הידיד הקרוב של ציפורה. הרצפלד, תסביר. הרצפלד, שהוא ראש מחלקת ההתיישבות. או, כאן. כן. נכון. כן. אמרנו, טוב, היו לנו אדמות, לזית היו אדמות, האדמות עכשיו של גבעות זית, ומה עם המשפחה שלנו? אנחנו הגענו הנה, יחד עם כפר יהושע, יחד עם בני יעקב, יחד עם... להם יש אדמות ולנו אין. הרצפלד אמר, אם תלכו לנגב, אתן לכם 20 דונם, כמו שאני נותן לעולים שעכשיו אני מיישב אותם במושבים בנגב. אז יפתח אמר להרצפלד, כשאני באתי לשחברק, פה היה נגב. ולא קיבלנו את זה. ולא... למרות הקשרים של ציפורה זית, עם הרצפלד. שהוא תמיד אמר, הוא בכלל, אבל הייתה, הרצפלד זה מחלקה אחרת, ומה היה ראש מחלקת ההתיישבות? ארתור רופין. הרצפלד? לא. אבל היה גם, תלוי באיזה זמנים. באותם הזמנים, בזמן ההתיישבות החדשה. אז... לא היה רופין, היה משהו אחר. טוב, בוא נעזוב את השמות. אז הרצפלד לא. אז יפתח אמר, יש לי חבר טוב, הבן של בן צבי. הבן הרמי, אלי כבר נהרג במלחמת השחרור. אבל היה עמרם. המדובר הוא יצחק בן צבי, שהוא היה
נשיא מדינת ישראל. נכון. הכוונה שהבן שלו, אחד נהרג במלחמת השחרור, ואחד היה חברו של יפתח, הבעל שלך. כן. ויפתח נסע לירושלים, למחלקת ההתיישבות, שאשתו של עמרם בן צבי הייתה נשואה עם הראש שכח, אחות של אשתו של עמרם הייתה נשואה עם ראש מחלקת החקלאות. בוא נגיד ככה. ועמרם אמר, חכה פה בירושלים, בערב ניכנס אליהם הביתה. זה אשתו ואחותה. ואז יפתח הלך לשם, אני לא הייתי, רק יפתח, והוא אמר לו, אתה יודע, אנחנו פה בשייח' אברק, על יד הבית, אנחנו רוצים לאבד איזשהו שטח. לפרנסה? אז הוא אמר, שטח אדמה, ואין לנו טרקטור, אין לנו במה לאבד. אז הוא אמר, אתה יודע מה? אני עכשיו מיישב בהרי ירושלים, אני מיישב שם עולים חדשים, ואנחנו נותנים להם שברים, אז יש להם גם, השברים האלה גם חורשים וגם נותנים חלב. אז אני אתן לך גם שור. ולא היה לנו. עם כל הפרוטקציות לא יצא כלום. כולם כבר שכחו. שכחו כבר. עברו שנים. בינתיים הילדים גדלים, הולכים לצבא. רוצים לחזור הביתה, ואין פה כלום. אז משה דיין כבר היה בממשלה, ומשה דיין הוא בן גילו של גיורא, והם ביחד היו בשומר, והם ביחד היו בכל הפעילויות הביטחוניות. משה דיין מנהלל. כן. חבר טוב של גיורא. עכשיו הוא נהיה שר החקלאות. אז פונים אליו ומבקשים תקציב להתיישבות. אז הוא נאות ושולח כאן את המזכיר לעשות תוכנית. תוכנית גם של כלים, של ענפים. אז בא איזשהו משבר בממשלה ודיין מתפטר. והתוכנית הולכת לאללה. אין תוכנית, אין שום דבר. כלום לא קורה. בינתיים הבנים הגדולים, עלי, אלכסנדר וזה, כולם משתחררים מהצבא. מה נעשה? החליטו לפנות
לעורך דין שייצג אותנו בפני המוסדות. ועורך הדין הזה הלך באמת למוסדות המיישבים, ובסופו של דבר הגיעו לפשרה שחלק, גבעות זית כבר הייתה ריקה, כי עזבו כולם. לא, לא רק אנחנו. זה היתר. אלה שבאו במקומנו הושיבו אותם באור הנר בדרום. כן. אז שוב התפנו אדמות. אז עורך הדין הזה פנה לקרן הקיימת, אז רק התחיל המנהל, והגיעו לידי פשרה שחלק אנחנו נוותר וחלק יינתן לאחרים. מתי זה היה? אנחנו, סליחה, אני ממשיכה. אנחנו עזבנו את גבעות זית ב-51. עד 76. עד 76. היינו פה בלי כלום. אני שואל, רוצה לשאול אותך משהו. את אומרת, כפי שכרגע סיפרת, אז גם בהתערבותו של העורך דין, גם כן לא קיבלתם כלום. אז העורך דין הביא פשרה. אבל איזה פשרה? את אמרת שאת האדמות שוב פעם חילקו ולא קיבלתם כלום. לא, אז קיבלנו חלק. או, אז את רואה שזה הפשרה הביאה לידי זה, שמה שהיה קודם הקרן הקיימת, עכשיו זה בשנת 76, המדינה כבר קיימת מ-48. כמעט 20 שנה. כן, זה כבר מנהל. המנהל הקציב לשלושת האחים של משפחת זית, כמות קרקע. כן. בהסכמתנו שאנחנו מוותרים על כל התביעות שלנו. ואז? ואז שיש לנו קרקע, אז מותר לנו כבר להקים משקים, ומותר לנו כבר לבנות בתים. ואז ציפורה הלכה למי שהיה בממשלה, שר הבינוי, גם חבר שלה, מהשומר, ויושבת שמה. מי זה היה? לא זוכרת. יושבת שמה, וכשהיא נכנסת, היא אומרת לו, אתם בונים עכשיו בתים לעולים חדשים. תבנו גם בשבילנו. וככה היא השיגה שבנו שלושה בתים יחד עם כל אלה שבנו להם, שהיו במעברות. הם היו במעברות, באוהלים, בכל מיני, בנו את רחוב ישראל ורחוב הבונים ו... את קריית טבעון כולה, אז בנו לנו פה בשחברק שלושה בתים. בית אחד ליוחנן, בית אחד ליפתח, גיורא קיבל את הבית הישן, וזהו. כן. כך אנחנו יושבים. בנו אז בתים בגודל של, הייתה תוכנית, בגודל של, היו אז בתים בגודל של 60 מטר. זה נהדר.
נהדר. קודם צביה עם שלושה ילדים, אני עם שניים, בת שבע עם שלושה, בתוך הבית הגדול. פתאום יש לנו לכל אחד בית, שיהיה של 60 מטר, אבל יש לנו בית. רציתי לשאול, מה את יכולה לספר לאחר שגם השלמת את הסיפור של היישוב הזה של בית זית, בית זית פה של שלושת המשפחות שכמובן על ידי הילודה התרחבה, מה באשר היה להנצחה של אלכסנדר? אז אמרתי לך כבר בהתחלה שהנושא של הנצחה זה בידי ציפורה. נכון. היא יזמה את הקמת הפסל. בעצם הפסל הוא דוד פולוס, שהוא כבר עלה ארצה קודם, לפני זה הוא כבר עלה ארצה בתור בחור צעיר, וכבר עשה עבודות שונות במקומות שונים, וכבר עשה פסל ברמת דוד. והוא בא הנה, והוא אמר שהוא מוכן להקים פסל על השומר. ואז ציפורה התחילה להתרוצץ במוסדות, בוועד הפועל, ובמשרד זה, ובקרן הקיימת, איפה שיכלה להשיג אמצעים בשביל לבנות את הפסל, וגם המשפחה השתתפה בעבודה, ומשה יופה, והקימו את הפסל בהתחלה רק מחימר, ואחר כך מאבנים, והשם של המקום והשם של אלכסנדר זייד והביקורים של ראשי המדינה לבקר בעתיקות, בן גוריון, שבדיוק כשגילו את המערה של הסרקופגים, המערה הגדולה, או שזה את המערה של רבי יהודה הנשיא, הוא בא, הוא כבר אז היה בנגב, כבר בשדה בוקר הוא פרש מהממשלה, הוא בא לביקור, וגם יצחק בן צבי עם אשתו, עם רחל, באו לבקר, כי זה הייתה מערה מאוד מיוחדת, המערה הזאת של רבי יהודה הנשיא, קבור שם. גברת זית, רציתי שאולי נוכל קצת להביא. בהיסטוריה ידועה פועלו של אלכסנדר זית כשומר, כמי שעלה לארץ בראשית שנות המאה הקודמת, על עבודתו בכל מיני מקומות, בראשון, בפתח תקווה, בירושלים, בחדרה, ועל ייסוד התנועת השומר, את בר כוכבא, ביניהם היה גם
שוחט, והיה חנקין, והיה יצחק בן צבי בעצמו, וידועה גם סופו של אלכסנדר שנרצח ב-1938 על ידי ערבי. את יכולה לספר משהו על הנקמה שאחרי זה היה כנגד אותו רוצח? תראה, אתה התחלת פה בהשומר, אבל בזמן שקם צהל, אז השומר היה צריך להתפרק, והצורך בנושא השמירה עדיין היה בידי השומר, ואז השומרים הקימו את אגודת השומרים. עכשיו, מה שאלת אותי על... בקשר לנקמה? בקשר להרות, לרצח ולנקמה. כן. משפחת זייד אז הייתה בכפר גלעדי. ישראל גלעדי, בשומר, כן, היה ויכוח. איפה אם להקים יישוב אחד, כי הם הרי היו בכל מקום, כן. שומרים. אם בשביל המשפחות ובשביל השומר להקים יישוב אחד, או להמשיך מסחה, תל עדס, תל חי, שחברק, ו... ישראל גלעדי, שהוא היה נשוי לאחות של ציפורה, אחותה קיילה. ציפורה, אשתו של אלכסנדר. כן, וישראל היה נשוי לקיילה, והוא רצה ללכת לגליל, למקומות המרוחקים, הגבוהים. ואז הם הלכו לגליל העליון והקימו שם על יד מטולה עוד שני יישובים. תל חי, אז הייתה ב-1920, פרשת תל חי. כן. תל חי וכפר גלעדי ועוד יישוב אחד של השומרים. שומרים ורואים, שומרים ורואים. והם חיו כקבוצה, קולקטיב. לכפר גלעדי הצטרפו אנשי הגדוד. שמעת על גדוד העבודה? כן. גדוד העבודה, הם באו ארצה אחרי המהפכה הרוסית. הם היו כמו למשל מניה שוחט. הם היו מלאי רעיונות של קולקטיביות. אבל הם היו גם ציונים, ובגלל זה הם באו ארצה. הצטרפו לכפר גלעדי. ונוצרה עכשיו בעיה. אנשי הגדוד רצו להיות גדוד אחד ששולט על כל היישובים, על עין חרוד ותל יוסף, אחרי שיוסף טרומפלדור נהרג. ומצד שני, השומר, שהם חיים חיי משפחות. והם
הרעיונות שלהם היו אין משפחות, אין הורים, הילדים שייכים לכולם, אבל זייד לא יכול היה לקבל את זה. והוא כותב ביומן שלו את העמדה שלו לגבי חינוך, וגם אליעזר סמולי כתב על זה. ואחרי שהגדוד שהשתלט על כפר גלעדי, אז השומר ירד חזרה לתל חי, ולא היה להם שם גם תנאים, והם התפרקו וכל אחד הלך לחפש מקום אחר. זייד עם ארבעת הילדים שלו עזב את תל חי ב-1926, ולא היה לו לאן ללכת. לא רצה ללכת לקיבוץ אחר, אותה קיבוץ הגדוד, וחיפש מקום. הם אז הציעו לו לעבוד בעיר, וזה גם לא היה מתאים לו, רצה להיות חקלאי. אז הוא התיישב בטירה. בטירה ישרה פלוגת הכשרה שהם עבדו בנמל, בנמל שעכשיו אז הוקם, גרו בטירה, ואחר כך הם הלכו להתיישבות בעמק הירדן. שם היו לו חברים, והם קיבלו אותו עם המשפחה אליהם לטירה. ביום אחד הוא פגש חבר שישב בשייח אברק, ומה היה שם? היה שם פינת השומר, והיו שם כל מיני חבר'ה, טרסק, אלתרמן, אלכסנדר פן, כל מיני חבר'ה מהעיר, והם רצו גם להיות אינטלקטואלים וגם לחיות בטבע. ואז זייד הצטרף אליהם, והוא בא לפינת השומר, ומכיוון שאז ב-1926 הקימו פה כפרים, כפר יהושע, בית לחם, אז זייד קיבל את השמירה מהקרן הקיימת, וייץ. וייץ היה ראש הקרן הקיימת. אז זייד קיבל את השמירה. אז הוא בא הנה לגבעה ריקה שלא היה בה שום דבר. מערה. מערה, והוא הקים איזשהו צריף. אני יכולה להראות לך תמונה איך הוא הקים פה תנור לאפיית לחם, אפו לבד את הלחם הזה. וככה הוא בא הנה עם המשפחה. הוא רצה לחיות עם השכנים שלו.
ביחסים טובים. אבל השכנים האלה זה בדואים, ובדואים זה כמו צוענים. מה שהוא רואה הוא לוקח, זה שלו, והיה צריך שמירה. ואז זייד התחיל לשמור על מה שהיהודים פה, המתיישבים פה, זרו ושתלו. והוא היה שומר על סוס, והוא לא... במשך הזמן באו עוד שומרים. וגם גיורא היה שומר. זאת הבן שלו. הבן שלו. נו, איפה אנחנו עכשיו? עכשיו תספרי לי... אתה רוצה את ה... את עניין הרצח והנקמה. תשמע, אני לא הייתי פה בזמן הזה. אני יודע, ברור. ואני כבר סיפרתי שבזמן הרצח יפתח היה תלמיד במקווה. כן. וקבוצת אלונים שגדלה, זייד הקים אותם פה, זה היה נוער עולה מגרמניה שקיבלו את ההכשרה שלהם בעין חרוד. הם באו פה להקים קיבוץ, ועל יד על יד הבית של זית, כי הוא רצה שתהיה קבוצה. ואז התחילו מוראות. 36. 68. כן. למרות שזייד היה ביחסים טובים עם המקומיים, לגיורא, לבן שלו הגדול, היה רק חבר אחד. חבר אחד. בדואי, בן של בדואי, קראו לו מוחמד אבו סודה. הוא היה החבר היחידי של גיורא, של גיורא בן... גיורא יליד 14, והם באו פה ב-26. אז הוא היה בן 12, כן. אז היה לו חבר אחד. וזייד היה ביחסים טובים, אז זה בא מאורעות 36. וההסתה הייתה מהמופתי. והיו קבוצות שהתארגנו בשביל להרוג יהודים שבאו פה להתיישב ולקחת את המקום שלהם. אז... תפסו, נהרגו פה, באזור שלנו, וקמה כבר קריית עמל, אישה, ומכפר יהושע, גם שכחת השם, הם יצאו בלילה עם פנס לרפת, אז ירו בהם. ואחרי כמה זמן קצר מהכנופיה הזאת ערבו לזית. ואז כבר חלק אנשים שזית הקים אותם כקבוצה, הם הלכו להתיישב באלונים, שאז קראו למקום קוסקוס טבון. הם הלכו שם להתיישב, אבל רק חלק מהם. חלק שני כבר ישבו פה ברחוב הבונים בקריית עמל. וזייד ישב פה בשייח' אברק, והיה מדריך אותם, היה מודד אותם, היה
בא אליהם. ובאותו היום הנורא הוא הלך לבד אליהם. הוא אמר לציפורה שהילדים שם יושבים לבד ואני צריך לבוא אליהם. והוא הלך. אז בדרך הייתה כנראה או שניים או שלושה שירו בו, והוא נפל ברחוב הבונים, שמעו את היריות, גיורא היה שם. בבית פה שמעו את היריות, אז הם היו בטוחים שפגעו בגיורא. אז יוחנן וכוכבת, הם יצאו לרחוב הבונים ולא, וזה היה לילה, ולא מצאו עקבות. ולפנות בוקר, והתחילו לחפש את זית. ולפנות בוקר באו אנשים מכפר יהושע ומהסביבה, ומצאו אותו ירוי, כבר מת. והם פגעו בבן אדם שהיה ידיד שלהם. במשפחה שחייתה איתם בידידות. וכפור לאחר הוועידה הגדולה הזו, שוב פעם התארגנו קבוצה של אנשים, ואולי תספרי מה קרה אחרי זה. אני לא הייתי פה. אני יודע, כמו שגם בעבר סיפרת דברים מאוד מאוד חשובים ביותר, ואת סיפרת אותם יפה. אני לא יודעת למה אתה מתכוון. הרי אז אני כבר... את הרוצח גם כן. על עניין הרוצח גם אני לא הייתי פה. כן, ברור. אבל אני לא הייתי פה. אני יודע. אני באתי 5 שנים אחרי. כן. אני באתי ב-43, וזה היה ב-38. כן. התחילו להגיע ידיעות מכל מיני מקומות, מהבדואים האלה, מהשומר הזה, מהמתיישב ההוא, מהרוצח. עכשיו יש סיפור על נערה אחת מהכפר הערבי, שהיא הייתה יתומה והייתה מגיעה תמיד לבית של זית. ציפורה הייתה מקבלת אותה. והיא, מכיוון שהייתה יתומה, היא הייתה רועה. רצון. כן, עם כבשים. ויום אחד היא החליטה שהיא תספר. למי היא סיפרה? לגואל לויצקי. אתה יודע מי זה גואל לויצקי? גואל לויצקי היה מאנשי אלונים. כן. והוא גם היה מהשומרים. והיא החליטה, הנערה הזאת החליטה לספר בסודיות מי הוא הרוצח. בינתיים
חיפשו, הגיעו הרבה ידיעות. אחד אמר, סיפר לי זה, סיפר לי ההוא, ולא ידעו. בינתיים הייתה פה קטטה במקום ההתיישבות של אלונים. הקטטה הייתה בין בדואים לשומרים. והשומרים, אחד מהם ירה ונפגע אחד הבדואים. ובאה המשטרה, כשמשטרה בריטית כמובן, אסרו את כולם, ואף אחד לא קיבל, אני לא יריתי, אני לא היה לי בכלל רובה, מי שקיבל על עצמו את האחריות זה יצחק חנקין. יצחק חנקין היה בנו של יחזקאל חנקין, שם ידוע, שהוא היה גם מראשוני השומרים, גם זה, וגם היה צייד ידוע שהיה יוצא עם אחד הפרופסורים שחקר בעלי חיים נדירים, הוא היה יוצא איתו לצייד. ויחזקאל חנקין, היו לו שני בנים ובת, ונפטר ממחלה, ואשתו נשארה אלמנה עם ילדים, ואנשי השומר ככה תמכו בהם. ויצחק, שהוא היה הבן הגדול, איכשהו התקשר מאוד לזית. והוא קיבל על עצמו את האחריות בעד הרצח בקטטה הזאת, ודנו אותו לשבע, לא זוכרת כמה, דנו אותו למאסר ארוך מאוד. שם בבית הסוהר היה גם הרוצח של זית. הוא היה שם בתור גנב, לא בתור רוצח, הוא היה אסור. היה לו רובה, והרובה צייד, קוראים לו קאסם טבש. היה לו רובה על כל רצח של יהודי, הוא היה מקבל 5 לירות אנגליות, והיה מדביק לעצמו על הרובה שלו, הוא היה מדביק תבליט כזאת, זה בגלל הרצח של היהודים. ויצחק חנקין ישב בבית הסוהר, והוא שמה פגש את קאסם טבש. בינתיים, מכיוון שיצחק, אחרי שזי נרצח, יצחק כבר בבית הסוהר, אז ציפורה הלכה למוסדות וגם בעיקר לחוטר ישי, שהוא היה העורך דין של ההגנה, ודרשה ממנו לכתוב לנציב העליון שצריך לשחרר את יצחק, שיצחק לא היה אחראי לרצח. וכתבו מכתבים והשתדלויות ופה ושם. אחרי זה, הוא לא קיבל יצחק לא קיבל חנינה, אלא הורידו לו ל7 שנים. ואז הוא אמר, כשאני אשתחרר, אני ארצח את הרוצח של זית.
והוא התגייס לפלמ"ח, והיה אחד המפקדים היה, וכל כל הרצון שלו היה להגיע לרוצח של זית, והוא גם הצליח לשכנע את יגאל אלון שצריכים לנקום את רצח זית. בהגנה הייתה אליהו גולום וכל ראשי ההגנה אמרו, אנחנו לא נוקמים כמו הבדואים, נקמת דם. אנחנו לא כמוהם ואנחנו לא נעשה את זה. אבל יצחק הצליח לשכנע את ראשי הפלמ"ח שכן צריך לעשות את זה, שבמקרה הזה צריך כן לנקום. וזהו. הפלמ"ח עשה את זה, יגאל בעצמו הגיע ערב אחד לאוהל פה בכפר, איפה שהיה הכנופיה הזאת, וכנראה או שגילו אותה ממש, נסוג. יום אחר, יצחק הגיע עם עוד שני חברים מהפלמ"ח, והם נכנסו לאוהל. וישבו שם כל הכנופיה על יד המדורה, וגם קאסם טבש היה שם. אז יצחק נכנס ושאל, מי כאן? קאסם טבש? אז הוא קם. אז יצחק אמר, אנחנו באנו לעשות איתך חשבון על הרצח של זה וזה וזה, ועל הרצח של אלכסנדר זייד, וגמר אותו במקום. אחר כך הם התחילו להגיד שגיורא זה היה. לא אמרו על יצחק, שגיורא רצח. אז המשפחה הייתה צריכה לדאוג, הבנים, גיורא וציפורה וכולם, היו צריכים לדאוג להגנה עצמית. אז קיבלו רשות להחזיק נשק. אבל קודם הבריטים לא ויתרו כל כך מהר. חקרו. מה עוד? תודה רבה. ורד זית, תראי, לכל אחד יש סיפור, אבל לכל אחד יש סיפור ייחודי. לך יש סיפור ייחודי מאוד. כל תולדות החיים שלך, מאז שהיית צעירה, היית מלאת פעילות בפולין, העלייה לארץ, ההתיישבויות, התפקידים. רציתי בהוקרה גדולה להודות לך, אבל קודם, אם אני הייתי שואל אותך, מה היה היום המאושר שלך?
אני חיתמתי את טלי, פה בבית השומר. הזמנו 600 איש, ולבד עשינו את החתונה. זה היה יום גדול. כן. יפתח הביא מכפר התקווה, הוא הביא שולחנות, ונסענו לקנות סלים בשביל פירות. מה? עשינו חתונה לבד. והזמנו 600 איש. כן. תגידי, יש משהו שאת מתגעגעת, משהו מהעבר שלך? אני מתגעגעת ליפתח. אני לא יכולה להבין איך הנאצים יכלו לשרוף את המשפחה שלי. Okay. אני לא יכולה להבין את זה. תגידי, מה היית כיום רוצה לומר לילדים שלך, לנכדים, לנינים, ואולי לכולם, מה היית רוצה לומר להם? זהו, זה המקום שלנו, ועליו אין לנו מקום אחר, ואף אחד לא יעזור לנו, ואנחנו צריכים לפתח עם הראש שלנו, עם היכולות שלנו, וכמובן שלא כולם יכולים לקבל את זה, אז הם הולכים, כמו שרבין אמר, עכברי אונייה, עכברים בורחים כשהאונייה טובעת, נכון? אז אלה, הם לא יכולים לעמוד במשימה הזאת. אבל מי שיודע, ומי שזוכר, ומי שעבר, ומי שנשאר, ובכל זאת תראה אותי, תראה אותי. אנחנו 5 ילדים בבית, משפחה כזאת. ואני לבד. ידענו לקלוט. ורצאית, את מהתפקידים הרבים, היית גם קודם כל מדריכה, נכון? רק לאחר מכן מורה, אבל תפקידים רבים שמלאת הייתה הדרכה. מה היית רוצה לומר לנוער של עכשיו, מהי הדרך שאת רואה בשביל הנוער? אמרתי כבר. תראה, אנחנו לא סתם אומרים, אנחנו גם מקיימים, נכון? אנחנו, יש לנו פה בגבעות זית, משפחות, דור 5. הבת של יונתן היא דור 5. יונתן לא הלך למקום אחר. הוא הביא אישה הנה. יש איזושהי משאלה. חלום שאת רוצה, מחכה, מצפה להגשמתו? כן. שאנחנו נהיה עם יותר טוב מה שאנחנו עכשיו. שאנחנו נוכיח את עצמנו לא כדורשים שרוצים ושהם
מחפשים איך לרמות ואיך לקחת, שאנחנו נהיה, שנהיה טובים, שנהיה טובים. כי יש בנו את היכולת. תראי, אם היית מסריטה את הסרט שלך לאחור, איפה היית שמה את האצבע? על האירוע הכי חשוב בחיים שלך. תראה, אירוע מתוכנן לא יכול להיות האירוע הכי קובע. החיים עושים את האירועים. החיים מובילים אותך, החיים מובילים אותך ומראים לך מה תפקידך ומה אתה צריך, מה אתה יכול ואיך אתה יכול להיות בן אדם. בן אדם במלוא מובן המילה. כאן הייתי שמה את הנקודה, לא על אותם אנשים שמחפשים איך להרוויח יותר. אלא ליצור, לתמוך. ככה התחלנו, נכון? ורצית לסיום, תגידי, מה משמח אותך כיום? מה שאמרתי. אני חושבת על הסוף שלי, ו... זה מעסיק אותי. כן. ועל זה אני לא רוצה לדבר איתכם, וזה לא המקום, וזה לא ה... אני שאלתי על משהו אחר. מה משמח אותך? אני אומר, אמרתי, ההתפתחות, ההתקדמות, של המשפחה הזאת, של הנוער שהולך בדרכים הנכונות, בדרכים טובות, שתורמים ושתומכים, זה משמח אותי. אני גאה בזה. אני גאה ביונתן. אני גאה בצעירים האלה, שהם מקבלים היום תנאים יוצאים מן הכלל, שליהודי לא היה. גם אח שלי הגדול היה בחור מאוד מוכשר, אבל לא קיבלו אותו לאוניברסיטה, אז הוא היה מורה. היום יש אפשרויות, העולם פתוח, המדע מתחת ליד שלך. תיקח את זה. גברת זית, אני רוצה להודות לך על הרעיון שהענקת לנו. אני רוצה לומר לך, בהוקרה גדולה אני מודה לך. שמחתי מאוד מאוד להכיר אותך, לשמוע על ההיסטוריה המפוארת שאת סיפרת עליה. ושוב, תודה רבה ושיהיה לך רוב נחת מהמשפחה.